המשחק הראשון של העונה הזו, עונת 2017-2018, כשביתר ירושלים היא זו שתפתח עבור הכדורגל הישראלי את העונה הזו. קונט שולח את זה אל עזרא, עזרא עוצר בימין, עכשיו עם הכדור, מחפש עזרא, תראו איזו התקפה נהדרת, הייסטר, ואחת נפס! ג'ארג'יניו עושה את זה לראשונה במשחק בכורה רשמי, והג'ינג'י נכנס אל הספרים כמו שצריך, הופעת בכורה, שער בכורה, 1-0 ביתרי, אחרי 5 דקות טובות. הם מבקיעים. כפה פנטסטית, יופי של שיתוף פעולה פה בין סאבו לבין אייסטר. אנגיה ויש לו 3, פבלוב מגיע, פבלוב נוגח פנימה! חבל, אבל זו עובדה. שוויון 1 בהתקפה מתפרצת לתפארת. אנגיה מצד שמאל, פבלוב ממתין חופשי לחלוטין, ועם הראש ועם כל הכוח הוא משווה. בוא נראה סביבצקי, מעלה כדור טוב, והביתה הולכת פנימה! ויש לנו מהפך במשחק, 2 דקות להפסקה. החלוץ המרכזי של ושש עובד, מה זה עובד? פוגע בול עם הביתה הנפלאה הזו של פבלוב. ושש 2, ביתה 1. וואו. וואו וואו וואו, וזה יכול להיות השלישי, וזה השלישי, ואנחנו עם עוד אחד של ושש, ואנחנו עם הפנים החמוצות של שרון מימר, ועכשיו מכאן יהיה כמעט בלתי אפשרי לצאת. תמש קולצה עושה 3-1. קלאודמיר פררה הוא זה שיפנה את מקומו, יוסי בניון ייכנס, סאבו ילך יותר אחורנית בקישור. פרד רוצה את הכדור, שכטר הולך לבד, עדיין שכטר, איזה מהלך, עדיין שכטר, בניון! פעולה גדולה של שכטר, פעולה ענקית של שכטר. איתי שכטר עם סללום ענק, ויוסי בניון מבקיע בבחורה שלו בביתר ירושלים, את שער הבחורה שלו בביתר. בניון, ויוסי בניון משחרר לברד, פרד מול השער, וברד עובר את נגי, שער! 3-3! ביתר ירושלים חוזרת! ביתר ירושלים עם שוויון, וביתר ירושלים חוזרת מהר אל האמצע כדי להבקיע עוד אחד. חייבת, חייבת לעשות את זה כמה שיותר מהר. הנה סאבו, ורד רוצה את זה, וורד עכשיו ההזדמנות, עזרא מגיע, סאבו! לא יאמן, לא יאמן, קרה פה. וואו, מה הולך כאן? 4-3 ביתר! אני נזכר במה שקרה בנתניה בשנה שעברה, אבל אז מכבי תל אביב הייתה על הקרשים, עכשיו ביתר בעננים, ושש על הקרשים, 4-3 ביתר, איזה סיום! ביתר ירושלים עם ניצחון של המון אופי, לא הייתה כאן יכולת גדולה, היה כאן אופי.